על הגופים במקום בנשמות. אני רוצה רק לעצמי ואת הכל, רוצה בלי שאלות. והשנאה שמתגברת, הקנאה והדמעות. רוצה לצאת מהקופסה להתעורר, כי ככה אי אפשר לחיות. אבל קיימת עוד תקווה שמתקן את הכוונה, נחזור לחיות באהבה בינינו אם נאמר כולנו יחד אמן. נחזור להיות כולנו חלקים של השלם. והתסכול רק מתגבר, לא מוצאים את האיזון ובתוכנו המשבר. סביבנו אסונות, תאונות ומלחמות, וזה לא ייפסק אם לא נאחד את הרצונות. אבל קיימת עוד תקווה שנתקן את הכוונה, נחזור לחיות באהבה בינינו אם נאמר כולנו יחד אמן. נחזור להיות כולנו חלקים של השלם. אחד בלב אחד, אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד, אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד, אף אדם לא לבד, כולנו איש אחד בלב אחד. של השלם.